בוקר טוב לכולם. אני רוצה רק שנשים לב היום בגוף מה רמת האנרגיה שלי הבוקר. יש ימים שאנחנו קמים עם הרבה כוחות ויש ימים שלא. אז רק ככה תתנו לעצמכם איזושהי אינדיקציה לאיזה רמת אנרגיה אני הבוקר. שזה היבט יחסי, ביחסי התמידי. ולראות איך אני יכולה בשיעור, במהלך הריקוד, איך אני יכולה לכבד את רמות האנרגיה שקמתי איתם הבוקר. זאת אומרת שאם יש לי הרבה אנרגיות, אז לא להתקמצן ולהיות נדיבה בתנועה שלי, ובאמת לזרום על זה. ואם קמתי עם אנרגיה נמוכה, אז לכבד את זה. לתת לעצמי מקום להיות באנרגיה נמוכה. אנחנו נפתח פיסוק קטן ברוחב האגן. קצת להרגיש עם כפות הידיים את הגוף, ללטף במורד הירך ובמעלה הירך עם הסנטר. אז לשקוע קצת יותר עמוק. בוקר טוב אילנה. עוד פעמיים. כולם לחוש את כפות הידיים. הידיים עולות, שאיפה פנימה ויורדות, נשיפה החוצה. תנו לתנועה להיות בקצב של הנשימה, עם או בלי המוזיקה. ולמעלה נשימה.
אל תוך השקט. להתחיל להוסיף לזה קצת את התנועתיות של הצוואר, השדרה. קצת יותר עמוק. קצת יותר עוצמה. לדחוף את הרצפה. פעם אחרונה. כן, מקסים. אגן. ואגן מהיר. הזרימה. אגן מהיר. פעם אחרונה אנחנו נוסיף לזה 12-6 יחד איתי.
הכתף, להסיע את השכמות, להשפיע על בית החזה. עוד פעם אחת, ולצד השני, יחד איתי משהו חדש, וכידה, בואו נתחיל עם ידיים על המותניים, פה. להתיישב באמצע. להתיישב. עם הזרועות. להקשיב לרמות אנרגיה ולכבד את הכוח, האנרגיה של הגוף. בלי מאמץ מיותר, פעם אחרונה, ויחד איתי, אותה הרגל, לפתוח ישבנים, לשים לב עם מפרקי הכתף, אולי זרוע אחת עולה גבוה יותר, להרגיש מבפנים את המיקום של הזרועות במרחב, פעם אחרונה. וגרופים, סליחה, כפות ידיים ביחד. מול הבטן ומהר. להחזיק ולשחרר עוד כמה יופי פעם אחרונה ואל הפינה לאסוף מלמטה כפות הידיים אוספות לפסק אצבעות, זה פה, להרים, להכניס, ולכבד את האנרגיות הגופניות. עוד פעמיים, המוזיקה מניעה אנרגיה רגשית, לפעמים היא סוחפת אותי אל מצבים רגשיים כשהגוף מבקש משהו אחר. איך אני מארגנת את המרכז שלי? הריקוד החופשי שלכם
בתוך הקרספלט. קרספיהן. מבט. להישאר עם זה, קריות. קדימה. חזרה לקרוס ביהיינד ביחד. עד ארבע. ולהמשיך לשחרר את הזרועות. להתאים את התנועה לגוף שלנו. ארבע, שלוש, קרספלט. עוד ארבע, להכין את הברכיים, ירחיים מטפסות גבוה, level 1, לאט. level 2, double time. זה יכול להיות לאט. ולנער את פרק כף היד, לנער את הראש, להגיד לא עם הראש, להגיד לא עם בית החזה. דמיינו שהזרועות הן כמו קוקיות על ראש שאומר לא. להגיד כן עם האגן והראש, כן. ולנער קצת בלגן, כן, לא, לא יודעת. סטודיו הם יכולים להיפתח, חוגים לא. כן, לא, כן, לא. למצוא את הכן, לא, כן, לא בגוף. גם בשם, גם בשם. לא, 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 לא. ספגטי. להכין את כפות הידיים. לאו כף היד. קו המשכי. ברור. 1, 2, 3. קטן, אמצע, גדול. מקשיבה לרמות אנרגיה בגוף שלי. אם קמתי הבוקר בלי כוחות, ידיים מתחת לקו של הלב, הטווח תנועה קטן. אם יש לי יותר כוח, פה, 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 גם בגובה הכתף מעל הראש, 1, 2, 3. להשפיע על השדרה, 1, 2, 3. 1, 2, 3. שימו לב לכפות הרגליים, עקב באוויר. פעם אחרונה. ו... 1, 2, 3. 1, 2, 3. Level 1. Easy does it. צ'ה, צ'ה, צ'ה. צ'ה, צ'ה, צ'ה. כשיש לכם כוחות, לפתוח את בית השחי. עם הנשימה. היי, טה, טה. עוד ארבע, שלוש, יחד איתי כפות הידיים לצידי האגן. היי. לשחות במכונת כביסה, שקה, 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 שקה,
שקה, שקה, שקה, שקה, שקה. זה לא זה, זה פה, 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 פה. פה, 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 כן. פעם אחרונה, ומההתחלה. מרפקים, קרוב אמצע רחוק. אם אפשר להאריך, להתכונן לצ'אצ'אצ'א ותשכי רוקד לכל כיוון להקרין אור מבית השכי גם למעלה יד עולה, יד יורדת. אז זה לא וואן וואן, ביחד. וואן. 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 וואן, טו, טרי. וואן, טו, טרי. לשלוח את האצבעות ארוכות, להצביע. להיות בו זמנית. גם בשמאל וגם בימין.
viva, no viva, no toa bella, no viva, no toa bella, שלכם להוסיף את השדרה, את הקידה יאילו ויבידה נמס ימר צד שני להחליף צד עוד ארבע שלוש שתיים אחרון ווואו פוינט לשייף את המצפה להתכוון לזה לשלוח קווים ארוכים שע 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 להצביע שע גם עם הפוינט שע המרפקים הם חלק מהלהצביע מרפקים ארוכים, היי! כן, להצביע לך אמס ימר שחילאי שחילאי אמריקה בדור עוד ארבע שלוש שתיים בלמידה סגורה מוכנים? אבי היום בזמן שלכם את האוויר כולם לחוש את אזור הגב המרכזי האמצעי middle back see if you can move your body from your middle back לעשות מסאז' למעיים
מלמעלה, מהצלעות. Nice. Relax your shoulders. בוקר טוב, טלי. Find the rhythm. עכשיו, אם הראש שלי לא משתף פעולה, להתחיל לשחרר גם את הצוואר, את עמוד השדרה העליון. לשחרר לכל כיוון הריקוד החופשי שלכם. רגליים רוקדות. תראו לי. לכבד את האנרגיות שיש לי בגוף הבוקר. אולי זה משהו אחר לגמרי מהאנרגיות הרגשיות שיש לי בבוקר בגוף. למצוא את האמצע ביניהם, גם וגם, לא אחד על חשבון השני. אנחנו נחזור ביחד ונתחיל להסיע את התנועה של האגן. אם הייתי דונלד דאק, לקשקש בזנב הקטנטן כמיטב יכולתי, עם או בלי המוזיקה. להרקיד את השדרה התחתונה, את החוליות בתוך האגן. הריקוד שלכם פשוט לרקוד. להמריא עם זה, לנשום עם זה. בדרך שלכם מסך, נחזור ביחד, כפות הידיים, כף אל כף, לחבר, ולתת לכפות הידיים, לרקוד. אז זה לא שאני רוקדת והן מחזיקות, יד שמאל, אקטיבית, יד ימין אקטיבית, וואי, הן מובילות את הריקוד. להסתכל לתוכן, האם הן קרובות או רחוקות מהגוף? להזרים אנרגיה מהקצוות אל המרכז. איך אני משפיעה על האזור הזה מפה? הריקוד שלכם, תראו לי, תראו לי. איזה יופי, וואו, וואו.
להקשיב לקסילופון בתוך המוזיקה? איזה צבעים יש לסאונד של הקסילופון? נכון או לא נכון לדמיין איך זה משפיע על הלך הרוח שלי? לובשת את הצבעים של הקסילופון, איך הייתי רוקדת? אנחנו נחזור ביחד ידיים עולות. כולם לחוש את הדופק. להרגיש את הקצב של הנשימה. ולהאריך. המוזיקה מזמינה דבר אחד למערכת העצבים שלי, ואני מזמינה אתכם למשהו אחר. למצוא את הלאט. להרקות את השכמות. עוד סט אחד. נשאר עם כוחות הידיים רחוקות מהגוף, וכאילו הייתי מחוגה לצייר סביב עצמי את המעגלים בדרך שלכם. תרגישו איך האוויר נושא את הזרועות. אין פה החזקה, אין מאמץ. להרפות, התנועה מניעה. Passive movement. יחד איתי, חצאי סיבוב. אני חצי, אני מסתובבת עם הגב אל המסך. ומהגב, פנים אל המסך. אז יחד איתי, בדיוק, מקסים, למה? להרפות מאמץ מהזרועות. תנו להם להתנופף לגמרי בכוחות עצמן. זה דרך אגב השיר הכי ארוך שיש לי, הוא 10 דקות ו-20 שניות. צלחתם אותו בכבוד, רקדתם מדהים. זה היה לי כזאת גאווה לראות אתכם רוקדות. אנחנו נחבר את כפות הידיים כמו, איך אומרים, hook it. כן. אז היד הזאת רוצה למשוך לשם, והיד הזו רוצה למשוך לשם, ותמשו את ההוק. אם יש לכם ציפורניים ארוכות, אני מתנצלת מראש על הכאב שנגרם לכם כרגע. להרגיש את המתח בגוף.
את הקונפליקט בגוף. יד אחת רוצה לשם, יד שנייה רוצה מקום אחר, ונבנית פה יציבות. מכאן אני מזמינה אתכם להרפות. תנו לכל יד לרקוד את הריקוד שלה. ולשים לב אם כפות הידיים יכולות להיות בתקשורת אחת עם השנייה. כמו פלוס ומינוס. כמו שחור ולבן, לתקשר דרך הגוף, סביב הגוף, למעלה ולמטה, לדבר את הקצוות שהן שמאל וימין. יותר פייטנית, יותר אקספרסיבית. איזה יופי. לראות אם אני יכולה לתת לשתיהן אותה במה בביטוי. בואי זמנית להיות עם שתיהן. את המודעות הזאת נגדיל במעלה הזרוע אל הכתפיים. כל כתף רוקדת את הריקוד שלה. כל כתף הריקוד שלה. בואו נחזור ביחד. אז בתור התחלה בתור התחלה הן רוקדות את אותו דיבור, כל אחת בזמן שלה. מה קורה אם הן מתחילות להגיד דברים שונים? האם שכחתי את כפות הידיים להיות בקשר גם עם הכתף וגם עם כף היד? לשכמות לדבר. אנחנו נמשיך את זה ונתחיל להאיר את המודעות של כפות הרגליים. כל כף רגל מדברת את הדיבור שלה. בו זמנות להיות גם וגם, גם בשמאל, גם בימין. בכפות הידיים להאט, להרגיש עם צד אחד יותר אקספרסיבי, עם שני הצדדים מרגישים אותו הדבר או אחרת. אנחנו נעיר את המרכז של הגוף שמחבר את התקשורת בין כל הקצוות, גם וגם, אל תוך מפרקי הירך, במעלה ובמורד השדרה. לכבד את האנרגיות שהתעוררתי איתן הבוקר. כפות הידיים אוחזות בכדור דמיוני. אנחנו ניתן לכדור הזה להתנפח ולהיות בלון או קרס, קרס קורונה. פה, להחזיק אותה פה. לרקח את המרפקים, לפתוח את בית החזה, להאיר אצבעות.
הבלון. בתוך בית החזה. שנבנה בשכמות ובכתפיים להרפות. הוא נבנה מתח בגב התחתון להרפות. פעם אחרונה. מקווה שיש לך מזרון יוגה או משהו לשכב עליו. אנחנו נרד אל הקרקע, ניתן לכפות הרגליים. מי שיכולה להקשיט את הגב עמות על הקרקע, אז זה כמו החצי קוברה. אם זה לא נוח, אפשר להניח את הרקות על הקרקע, על כפות הידיים, לשחרר כתפיים. ואנחנו נשנה את הכיוון של התנועה. לא לפחד, אולי כן לפחד. אם אין לכם מזרון, אז בעדינות. על גב כף הרגל. ואנחנו נפנה את העקבים, עקב אל עקב, פיסוק כמו עמידת A, בעונת החוצה. כולם לחוש את פנים האגן. אדיוס. ולנוח אל תוך הקרקע. אנחנו נשנה את הכיוון של הבעונות מבחוץ. זה המנח הזה נקרא קוואי, שזה ביפנית חמוד. כפות הרגליים, בעונות פונות פנימה, עקבים פונים החוצה. תרגישו איך זה משפיע על פנים האגן שלכם, על מפרקי הירך. את המרכז של הגוף, את כל עמוד השדרה, קדימה, אחורה ובמעגלים. תבחרו את הדרך שלכם. מי שרוצה לחזק את שרירי הליבה, מוזמנת להכניס את הבעונות פנימה, לנתק מעט את הברכיים, ובעדינות, בתנועה קטנה, להמשיך את התנועתיות הזו. Oh my God. משפיעה כרגע על כל אחת מחוליות עמוד השדרה בתנועה, בריקוד. את השחרור שאין על החוליות עומס של גולגולת. אין עומס של משקל כבד מלבד עצמן כמבנה, כקונסטרוקציה רוקדת. האדריכלות של התנועה. אנחנו נרומם את עצמנו אל עמידת שש. נכניס את הזנב פנימה, את הסנטר פנימה. להאריך. כמו חתול מסומרה. וזנב החוצה, מבט קדימה, לגלגל שכמות לאחור.
אפשר על העמות עם כפות הידיים קצת כואבות, אז טיפ עלי לתת להם תנועה. אם הן משוחררות וטובות, בטוב, הן תמיד טובות. המרפקים מתחת לכתפיים, אגן עולה בטן פנימה, לגלגל את השכמות לאחור כמיטב יכולתנו במקום לקרוס. נרומם ראש בהמשך לעמוד השדרה ומתיישב. נוריד את השדרה שלנו חוליה אחרי חוליה אל הקרקע, נאסוף את הברכיים, נחבק וקצת להתגלגל מצד אל צד על הקרקע. אנחנו ניפרד מהמוזיקה ואז גם כאן זאת הזדמנות נהדרת לברר בגוף שלנו אם המוזיקה היא הדבר היחיד שמחזיק אותי בתקשורת עם הבשר, עם העצמות, עם התנועה של המפרקים שלי, או אם התקשורת הזו חיה גם אל תוך הדממה, כי היא נושאת בתוכה עונג של קשר, של חיבור עם עצמי. ברך אחת מחובקת אל הגוף, ירך ברך וכף רגל קרסול על הקרקע, לשחרר מאמץ מיותר מהכתפיים. כמיטב יכולתנו אנחנו נעריך את אחורי הברך. אם אתם מרגישים רעד, תברכו. זאת אנרגיה שהייתה עצורה בגוף והיא משתחררת עכשיו מתוקף הפעילות שלנו. לתת לה לזרום, לנשום לתוכה. אותו הדבר על הצד השני, אנחנו נחבק את הברך אל הגוף, ניתן לברך השנייה להיות ארוכה אל הקרקע. נעריך את אחורי הברך, ניתן לה ליפוף של האצבעות מאחורי השוק להיות כמו הוק. אז אני לא מחזיקה בכוח, אני פשוט נתלית. השכמות והכתפיים משוחררות, אין מתח סביב האוזניים, אין מתח מיותר סביב הלסת, ואם יש אז להרפות אותו עכשיו. לתת ללשון לדרוך את החך העליון. ונשחרר את התנוחה הזו, נשכב על הצד. שתי הברכיים אל הצד, המבט והזרועות פרוסים, מבט לעבר ההפוך. לראות אם אני יכולה להדביק את השכמות אל הקרקע, גם אם זה אומר שהברך מתנתקת מהבת זוג שלה. וצד שני, שכמות על הקרקע, לפתל כמיטב יכולתנו. ובפעם הבאה אנחנו דרך התנועה, דרך הצד, נתרומם חזרה אל ישיבה בזרימה. And just when you thought that was over, להישכב בחזרה ושוב מתוך ההרפיה דרך תנועה להתרומם.